זה לא סוד שאני הובלתי פה עם יהודה הראל בשעתו את החוק של משאל העם על הגולן. אני לא חושב שאני צריך להגיד הרבה על מה הגולן ובשבילי, מה המשמעות שלו וכמה הוא חשוב בעיניי. אני חושב שעשינו פה, למרות התמונה שאתם מציירים, כמה דברים שבהחלט הזיבור לא מספיק רחוק ממה שצריך. אבל המפתח בסוף, בסוף, בסוף הוא איך אנחנו מביאים לכאן את התיירות הנכנסת שתלך ותעלה ומשאירים אותה לשם. זה המפתח. ברגע שיהיה לנו את זה, מיד כולם פה ירגישו שינוי דרמטי ולשם צריך ללכת. ואני מוכן להשקיע פה גם תקציבית, גם מאמץ לבוא הרעיונות, איך אנחנו מייצרים את הדברים האלה ואת הדבורה הזאת. אני באמת רוצה אותך, אני אגיד לך תודה רבה. אני חושב שהיוזמה הזאת היא לא מובנת מאליה, היא לא קורית בהרבה מקומות, היא לא קלטה פה עד עכשיו, ואני רוצה להודות לך, אני עומד ברשותך, אני מאמין ביכולת שלך, היא מוכחת, ואני חושב שאם אתה תוביל פה את העניין, תמצא במיוחד שותף נאמן, כדי לפעול במתווה הזה ובאמת להשיג תוצאות אמיתיות, ולא דברים שהם דברים באוויר. תראו, אני הקשבתי בקשב רב, מי כמעט ארבעה דקים. חלק גדול ממה שעולה כאן, בכלל, מבטחתי את המועצה. ולי אין ספק שכשהמועצה תיזום, כשהמועצה תניח, השולחן עשה התוכנית, שתיתן מלא לאתגרים, שגם לא מגיעים לדעת, אנחנו נקבל את כל התמיכה. בסוף אני לא מצפה שמשרד ממשלתי יעשה מהלכים במקום המועצה. ככל שהמועצה תהיה אקטיבית, ותייצג את מה שאתם אומרים. אני אומר לכם, והניסיון שלי בחמש שנים שאני עובד בגלל משרד התיירות, אנחנו נקבל מענה. לא ב-100%, אבל אם נתקדם כל שנה בנושא כזה או אחר, אני אומר לכם שבעוד 5-6 שנים, התיירות בגולן תיראה אחרת לגמרי.